כן, בוא נראה אם זה יודע לצלם. תשמע, אבל לפחות אין תור של 1,000 ילדים. בוא! תכף אנחנו נשתמש פה בצילומים של המצלמה המשטרתית. יאללה, שושו! לגביו אני לא יודע, אחותו נהגת שודים. היה לנו פעם טרקטורון, הטרקטורון שבחצר פעם היה עובד, וכשהוא היה משגע אותנו, כשהוא היה בן 1.5 שנה עם חיתולים עוד, אורן, זהירות הלכון, אורן, זהירות, לא אל תפסי, אורן. היא הייתה מקבלת ציוות, לכי סעי איתו בשכונה על מדרכות בלבד, סעי איתו, העיקר שיפסיק לצרוח. אתה לוקח אותו, תן! עומר, כל החבר'ה הגדולים בקארטינג האמיתי, לך לקארטינג האמיתי. אבא שם גם. אתה יודע איפה זה שם, עומר? יאללה, שושו, תעקוף אותו! קדימה! יאללה, שושו! בוא, אני אשאר איתה. אין לי בעיה, מה יש פה לעשות? הם בסך הכל... קדימה, שושו, תעקוף אותו, יאללה! קדימה, לעקוף! בראבו! הנה, הוא עקף את האוטו שלפניו. ראית אורן איך הוא עקף אותו? קדימה, שושו! מה העניינים, עודד? בא לך לעשות גם קארטינג כזה? אני גם יכול? הופה, בטח שאתה יכול. בדיוק יואל סיפר לי על קארטינג שפעם הוא עשה קארטינג אמיתי ב100 קמ"ש בגרמניה. והוא נפצע, סדק סלע. סדק סלע, סליחה. כן, בקארטינג האמיתי. מה זה אמיתי? של הגדולים, שמה. מי זה שואל אותי? יאללה, אילון, קדימה! מה זה?